אנחנו נמצאים ברחבת הכותל, בין קירות של מבנה מהמאה השביעית לפני הספירה. גילינו ממצא מאוד חשוב. עבדה כאן מחלקת שימור של רשות העתיקות. הם גירדו קצת את הקירות כדי להזריק פנימה חומר מליטה שיחזיק את האבנים האלה. ואת כל האפר המקורי שהיה בין האבנים של הקירות, היה לנו את האפשרות לסנן סינון רטוב. מצאנו תגיד שזה חתיכת טין צרופה, הגודל שלה זה קצת יותר מסנטימטר על קצת יותר מחצי סנטימטר. על התגיד עצמה רואים שתי דמויות זו מול זו, באיזה מין בגד פסים כזה, ובין שניהם יש חפץ שאולי הוא ירח. בחלק התחתון של התגיד כתובת בכתב עברי קדום לשר העיר. שר העיר הוא ככל הנראה כמו ראש העיר בימינו. בתנ"ך אנחנו מכירים בכמה מקומות את התואר של המשרה הזו. במלכים א' נזכר המון, שר העיר שומרון. בירושלים נזכרים שני שרי עיר במקרא. יהושע שר העיר, שהוא היה בימי חזקיהו, ושר עיר נוסף בשם מעשיהו בימי המלך יאשיהו. למצוא תביעה כזו בירושלים, במבנה שקודם לכן מצאנו בו שבעה חותמים, נתניהו בן יאוש, חגב, ידעיהו, אושה, זה מלמד אותנו באמת שככל הנראה מי שקיבל איזשהו משלוח שאליו היה מצורף התגית הזאת, התגורר פה בסביבה, זה לא סתם הגיע לפה. בתוך הבניינים האלה, אחרי שהם נעזבו ונהרסו, אולי בחורבן בית ראשון, מהר מאוד גלש המון חומר מכל המורדות וסתם אותם עד גובה ראשי הקירות, והרבה מאות שנים אחר כך, כשהגיעו לפה הרומאים, הם סללו רחוב, והאבנים של הקרדור הונחו ישירות על ראשי הקירות מימי הבית הראשון. באפר שגלש היה המון ממצא קטן, המון שברים של צלמיות, של סוסים, של רוכבים על סוסים, המון עצמות בעלי חיים. כל הממצא הזה של הדברים הקטנים האלה שהם כל כך מרגשים, נחקר על ידי קבוצה של חוקרים, פרופסור בני זס מאוניברסיטת תל אביב, פרופסור טלי אורנן מאוניברסיטה העברית, ברוך ברנדל מרשות העתיקות, אוטמר קיל. זה ממש ראשיתו של המחקר, אני בטוחה שנגיע עוד לתובנות נוספות וגם יתגלו עוד ממצאים נוספים בהמשך.